תוקפים אותי בגלל שאני קיבלתי. אז תגיד לי, זה קש. הכתבה המלאה מחר באולפן שישי. רוב הדרום קוריאנים, אנחנו שם עכשיו טרודים בימים אלו במשבר עם צפון קוריאה, בחקירות השחיתות אצלם בבית, אבל מאות מהם מצאו זמן לבקר השבוע בישראל. חברים בארגון נוצרי אוהב ישראל שמייחס חשיבות מיוחדת לשלומה של ירושלים, אותם הם זכו לחוות בהתרגשות גדולה. הכתבה של ירון אברהם. באירוע הזה כמעט שום דבר לא נופל על משבצת שגרתית. זה אולי נראה כמו שידורי הטלוויזיה הקוריאנית, אבל זה קרה היום, כאן בחיפה, בתום שבוע של ביקור בארץ הקודש. ארגון של דרום קוריאנים, אוהבי ישראל, 500 איש שבאו לחזות בפלא מקרוב, והביאו איתם קצת מהמסורת הביתית. קריסטנדרינדה, כבר ישראל을 사랑하는 그런 한국 크리스천들입니다. 그래서 וזו כבר תפנית בעלילה. מדוע שהקוריאנים הנוצרים יבקרו דווקא את ילדי עמותת אילנה, מטפלת כזכור בבעלי מוגבלויות פיזיות? הכל התחיל בביקור לפני שלושה שבועות בקוריאה, שם חנכתי פתיחה של תערוכת ציורים של ילדי אילן, כשהמטרה הייתה מציאת דרך לשיתוף פעולה. שיתוף הפעולה הראשוני